עובדות ועובדי חברת החשמל, רגע לפני כניסת השבת בחרתי להודות לכם בדרך זו על המסירות, נחישות ועמידה איתנה לשירות לקוחות חברת החשמל, אזרחי ואזרחיות מדינת ישראל. כמו בצוק איתן, כמו בסופה בשנה שעברה בדצמבר 2013, נעמדה כל החברה כאיש אחד כדי לשרת את לקוחות החברה. בימים האחרונים נעדרתם מהבית על מנת לשרת את אזרחי מדינת ישראל. חברת החשמל, כמו תמיד, עמדה כצוק איתן לטובת הלקוחות. הלקוחות סבלו, אלו שסבלו, זמן קצר מהפסקות חשמל, ותודות לכם וההירתמות של כולכם, זמני הפסקות החשמל היו קצרים ביותר, בהחלט ברמה העולמית. אין מדינה בעולם שיש להם עובדות ועובדים כמו עובדי חברת החשמל, וכפי שהם מעמדים בימים הקשים האלה של הסערה, של הקור העז, למען האזרחים. בהזמנות זו, ברצוני להודות דרככם גם לבני משפחותיכם. אין לי ספק שבימים הקרים האלו, ראשית, בנות ובני הזוג, ובעיקר הילדים, סבלו מהיעדרותכם. ולכן אני רוצה להודות גם בהזדמנות זאת לבני המשפחות. שבת שלום